שלום לכולם, אני אייל אנטבי, מגדלור של אנשים. אני יועץ, מאמן ומלווה זוגות בתהליכים ליצירת מערכות יחסים איכותיות ומצליחות. היום אני אדבר על אחד האתגרים הגדולים ביותר שיש לאנשים שפונים לייעוץ זוגי, למחוק או למחול. זוגות שמגיעים אתגר זוגי מגיעים מסיבות שונות. זה יכול להיות אתגר שנובע מקושי תקשורתי, אתגר בשל פערים בגישות, אמונות שונות, תרבות. ברוב המקרים, כשאלו הם האתגרים, התהליך פשוט יותר וקל יחסית לעבור אותם. למה? כי למרות הקושי, הם באים עם כוונה משותפת והם משלבים ידיים לטובת התהליך. הם מבינים שהם יחד. אבל מה קורה כשהם מגיעים עם משבר מורכב יותר? מה קורה כשהם מגיעים עם אירוע בגידה למשל? פה הסיפור שונה לחלוטין. ברוב המקרים האלה, כשזה המצב, אני מקבל פנייה מאוד מבולבלת מהצד הנפגע. הם מרגישים שהקרקע נשמטה להם מתחת לרגליים, הם מרגישים בחושך מוחלט. רובם אפילו לא יודעים מה לשאול, מה להגיד או איך לפעול ברגע הזה. הם בעיקר כועסים, מבולבלים, מתוסכלים, כואבים, נבגדים. בשיחה הזאת חשוב לי להיות איתם בעבורם, והתפקיד שלי הוא לעזור להם רגע לנשום ולראות אור להמשך הדרך. אור להמשך הדרך לא אומר לצייר להם איזה ציור ורוד, ממש לא. אור להמשך הדרך אומר להעביר להם ואיתם שלא משנה מה יהיה, הם יעברו את האירוע הזה. אחרי שאני מקשיב לסיפור שהם מספרים, אני מנסה להבין איתם מה הם יצרו יחד כזוג עד אותו אירוע. מה הלך הרוחות? איך הם מתנהלים בבית? כמה תשומת לב הם נותנים אחד לשני? באופן לא מפתיע, רובם המוחלט מתאר מציאות שבה השגרה השלטה על החיים שלהם. אצל רובם התקשורת לקויה, אין התנהלות משותפת פרט ללוגיסטיקה, אין בילויים משותפים, אין תשוקה, אין מחוות קטנות אחד לשני, ובעיקרון אין זוגיות. הם כבר מבינים בשלב הזה לבד שזאת הייתה קרקע פוריה לאירוע שהם חווים כרגע. חשוב לי בשלב הזה להגיד שבגידה היא לא דבר מוצדק, ממש לא. בגידה היא תגובה שגויה למשבר שאנחנו חווים, ואני מסביר להם שלתפיסתי בגידה היא תוצאה, תוצאה של חוסר. החוסר הזה יכול להיות רגשי, ערכי, פיזי, והוא מייצר וקום. לפעמים הוא מוחשי, ולפעמים אנחנו אפילו לא ערים לו. אז כמו שלכל ציר יש מכסה, ככה בדיוק עם הוואקום. תמיד יהיה מה או מי שימלא אותו. ככה זה. אז אני אגיד עכשיו משהו שישמע לחלקכם קצת מוזר, ולא הגיוני ובכל זאת. בגידה כמו כל משבר היא הזדמנות, היא הזדמנות לצמיחה. היא הזדמנות לשינוי כי היא לא מאפשרת לי להתעלם יותר מהמצב שאני נמצא בו. היא טופחת לנו על הפנים ומאלצת אותנו להתמודד. בשלב הזה הגענו למהות הסרטון. האתגר המדובר, למחוק או למחול. כשאנחנו מגלים שבגדו בנו האוטומט והאגו קופצים קדימה, זרוק אותה, תעיפי אותו, תפגע בחזרה, תרמסי אותו. כשזאת הדרך שבה אנחנו מסתכלים, קל לנו מאוד להיות באזור המחיקה, למחוק את כל מה שהשגנו ויצרנו יחד, למחוק את מהות האדם הזה עבורי. זה אותו אדם שבחרתי להיכנס אותו לברית הנישואים, כן? עכשיו כאן, שוב, אני כאן בשלב הקריטי הזה כדי לאפשר להם לנשום ולראות בצורה קצת יותר רחבה, מועילה ומקדמת. אני כאן כדי לראות יחד איתם את מה שהשיגו יחד, את מה שהם בנו יחד. בית, משפחה, ילדים, חיים. זה לא שלב פשוט, ממש לא. אנחנו נותנים לגיטימציה לכל הרגשות שלהם כי כולם לגיטימיים, כולם נכונים, כולם חשובים. רק בסופו של דבר, לפני שאנחנו מקבלים החלטות ועושים פעולות, חשוב מאוד לראות בבהירות ולא לפעול מתוך כעס, אכזבה או תסכול. היינו רק מטשטשים לנו את התמונה הרחבה. הם גורמים לנו לראות נקודת זמן אפלה ולא את כל האור שיצרנו יחד ופשוט הפסקנו לראות. עבורם החלק הזה חשוב מאוד. הוא מחזיר אותם לאנושיות שלהם, לערכים שחשובים להם, למוכנות שלהם להקשיב, לראות, לבחור. הם יכולים למחול ומתוך הערך הזה לחזור ולראות את האדם שמולם כאדם ולא כפני הרוע. אני רוצה שתדעו דבר חשוב מאוד. למרות שבזמן הגילוי זה נראה כמו סוף העולם, זה ממש לא. מהניסיון הרב שצברתי בתהליכים האלו, אני יכול להגיד בביטחון, שכששני בני הזוג מבינים שהבגידה לא באה משום מקום, ושלשניהם יש אחריות משותפת, הם יכולים לעבור תהליך מדהים ולהצליח לייצר מערכת יחסים איכותית ומצליחה. חלקם אפילו מתארים זוגיות איכותית יותר מה שהייתה להם בעבר. הם מקפידים להשתמש בכלים שקיבלו ולהמשיך לצמוח ולהתפתח גם ברמה אישית וגם ברמה הזוגית. חשוב לזכור שזוגיות במשבר היא לא גזירת גורל, זאת בחירה. זאת בחירה שאפשר לשנות. אז אם אתם חווים אתגרים בזוגיות שלכם, בבקשה אל תוותרו עליהם. אני מזמין אתכם לפנות אליי. בואו נקבע פגישה ונשנה יחד גם את הסיפור שלכם. בהצלחה.